מזמור ב' למה רגשו גויים, ולאומים יהגו ריק, יתייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד, על אדוני ועל משיחו. ננתקה את מוסרותימו, ונשליחה ממנו אבותימו. יושב בשמיים יצחק, אדוני ילעג למו, אז ידבר אלמו ואפו, ובחרונו יבהלמו. ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. אספרה אל חוק, אדוני אמר אלי, בני אתה, אני היום ילידתיך. שאל ממני ואתנה גויים נחלתך, ואחוזתך אפסי ארץ. תרועם בשבט ברזל, ככלי יוצר תנפצם, ועתה מלכים השכילו, היווסרו שופטי ארץ. עבדו את אדוני ביראה, וגילו ברעדה. נשקו בר פן יענף, ותובדו דרך, כי יבער כמעט אפו, אשרי כל חוסבו.